חג פורים בפתח, ואיתו חג המשלוחי מנות. אנחנו היום נתמקד בנושא של הלבשת בקבוקים למשלוחי מנות. איך אנחנו יכולים לייפות את המשלוח מנות בדברים זמינים ובקלות. הלבשה הראשונה שאנחנו נתחיל זה קימונו יפני. לקחנו מפית בגודל של 50 על 50, וצירפנו רצועה של בד תואמת למפית שייתן לנו אווירה יפנית. אנחנו מניחים את המפית על השולחן, את הבקבוק מניחים 3/4 מגודל המפית, מרימים את המפית על שפת הבקבוק ויוצרים שתי משולשים שייתנו לנו מעטפת לבקבוק. את החלק התחתון של המפית אנחנו מרימים כלפי מעלה וקושרים מאחורה בצורה של קימונו. בתחפושת הבאה אנחנו נשתמש בבד יותר נוזלי, הבד הזה הוא בד לורקס, הוא בד שקל לעבוד איתו. אנחנו פורסים את המפית על כל אורך השולחן, מקפלים שני משולשים בקצוות המפית, ואז אנחנו מניחים את הבקבוק במרכז המשולשים, ואז אנחנו יוצרים כפלים עם הידיים, כי הבד הוא מאוד קל לעבוד איתו. מצמדים כלפי מעלה. אנחנו לוקחים גומיה, רגישים את זה על שפת הבקבוק, אותו דבר לצד השני, ומקפצ'צ'ת אותם כפלים כפלים כפלים, ואנחנו מצמדים אותו לגומיה, כך שנוצר לנו מסביב לצוואר הבקבוק וולנים. שתי קצוות המפית, אנחנו עוגדים אותו חזק מאחור, וחוזרים בחזרה על אותו דבר, בקדימה של הבקבוק, כך שאנחנו מסתירים את הגומיה ויוצרים פה קשר נוסף. ולעבירה פורימית אפשר להשתמש בנוצות, מתאים למסיבת פורים, ססגוני ויפה. אז סיימנו, מקווה שנהנתם והחכמתם, שיהיה לכם חג פורים שמח, להתראות.